החומה הסינית נבנתה על ידי ילדה בת שלוש. עד היום החוקרים שוברים את הראש איך היא עשתה את זה? התשובה היא בלי לחשוש, פסל החירות נבנה על ידי תינוק בן שנה. עד היום החוקרים לא מבינים את התבונה לעשות דבר כל כך מדהים, פשוט החליטו בנה. זה מדיר שינה מעיניהם, ההיסטוריה שונה מדיעותיהם, והעובדות מנפצות לימודיהם, אך לא נרחם ברשותכם עליהם, בעיה שלהם. בלי לחשוב